שאלה גדולה. בעזרת השם, הנישואים פה יהיה להם שפע, ובעזרת השם הרווקים שהתחתנו מקרוב בסייעתא דשמיא, כל אחד מאיתו בזמנו. אבל כמו שאתם יודעים, אני אומר לרווקים את זה מעכשיו. לא יודע אם פעם ראיתם על הצג 22 שיחות שלא נענו. שתדעו לכם שאתה מתחתן, זה הופך להיות בקבוע, 22 שיחות שלא נענו. אמרתי לכם שיש לי אחד בקהילה, שאשתו מתקשרת כל 5 דקות. עד היום, דרך אגב, עד היום. כמה הרצאות היא שמעה שאני מדבר עליה כנראה? עד היום, זה נותן יותר כוח. איך הוא רשם אותה על הצג? התיקון הכללי, ככה הוא קרא לה. כשמגיע לבית הוא מחליף, המהממת, כאילו. המהממת, כאילו. אפילו שהיא לא 100 לדעתי. אפילו לא 60. רבותיי, היא מתקשרת. עכשיו אתה אומר לה, גברת, מה זה 32 שיחות? מה, אם בן אדם לא עונה? לא, למה הוא לא עונה? תחשבי חיובי, אולי נפטר, אולי נדרס. תחשבי חיובי. רבותיי, לא, הוא לא נדרס, הם לא מתים הרשעים האלו, בכוונה לא עונה. ככה, ככה. זה הדרכת חתנים הכי טובה שיש, חבר'ה. טוב, בואי נסיים, אבל פה... אז שנייה, שנייה. אז אני אעשה לכם קורס לשלום בית של 20 שניות, אנחנו לא מדברים על שלום בית. אני לא מרצה על שלום בית, אבל 20 שניות שלום בית. אני אגיד לכם מה הרבנים אומרים. רוב הרבנים של שלום בית של ימינו, הם עדינים. רבותיי, הדדיות. הדדיות! תספר לאשתך, תשתף אותה. תאמר לה, היא מחכה לשמוע מה עובר עליך. אתה יוצא מהבית, תגיד לה מתי אתה חוזר. היא מחכה אם המדינה יושבת ובוכה. קצת רגש. ואם זה ליטאים אז רוצח! ישר יעשה את זה לאכול מוות. חייב מיטה, אז אני אמות. ואתה בכלל יודע למות. טוב. אבל יש רבנים יותר קשוחים בשלום בית, בדרך כלל בעלי תשובה. שהם עדיין בהתחלה. אחי, גבר זה גבר. מה השטויות האלה, אחי? מה, אתה חניך בקייטנת נווה הציץ? מה זה אני חוזר בשעה 10? מה, אתם בפנימייה, מטומטם? צריכה לראות גבר! שער צריכה לראות גבר! הוא מדבר איתך, אתה פוחד את זה. הוא מראה לך איך גבר מדבר. אשתך שואלת לך מתי אתה חוזר, תגיד לה, היממה הזאת, לא יודע מתי. הלילה או המחר, לא יודע. חוזר, שאני אחזור, תראי. מה זה דין וחשבון הזה פה? מה זה כאן, משטר? אתה גבר! ועם שולבך, אחי! ועם שולבך! זה הרבנים הקשוחים, מפחידים. חצפת ככה לויזה, אין ויזה. סיפר לי יהודי, הוא למה לי את השם של הרב. הוא אמר לי, שלח איתי עצים, הוא אמר לו, כבוד הרב שלי איבד בשלום בית. הרב אמר לו, תעלם 15 יום, קח את הוויזה, קח את הכניסה, אל תענה על זה, ואז היא נגף על צווחת. כן. הוא עשה את זה, חזר אחרי יומיים. אמרו לו, אתה לא חוזר, תשאר שם. הוא חזר עם הוויזה, עם הכל אחי, עם הישראל, חזר עם הכל אחי. כי לפני שקיבל ויזה לאוקראינה. רבותיי, תקשיבי טוב. יש פה משהו שנכנס בתת מודע של הבן אדם. אז אני אומר, גם הרבנים הקשוחים, הוא לא אמר תעלם לאשתך שנה, מה הוא אמר? יממה. אני אומר, גם החבר'ה הקריטים בשלום בית, אחי, אתה לא בקטנה, אבל לא אמר לך תחזור אחרי יומיים. עזוב את ה... אתה יודע, בוא ניקח את הכי מחמיר, שאמרו לו 15 יום, בסדר. כאילו זה כמו המוצרים, עד 14 יום חזרה, כאילו זה חבר'ה. חבר'ה, רבי עקיבא עוזב את אשתו. שנים? חבר'ה, זה מי הסכים. כתובה, נכון, בעלי, מזונייך, כסותייך, נעלייך, כפכפייך, חפירותייך וכדיחותייך. 28 שיחות ב-10 דקה, נכון, הכל בפנים, נכון? נכון שהכל לא שבפנים? הכל, נכון, אמת. אמת לעמידה רבותיי, אז אני שואל, אני שואל, מי התיר לרבי עקיבא לעוד יש לו שנה? שנה כתובה בשולחן ערוך שאסור. דרך אגב, הכתובה, הרי אפי הספרדים עושים בכתובה שבועה חמורה, אתם יודעים, נכון? מה עיקר השבועה החמורה? שלא יישא אישה אחרת תחתיה, כתוב במשנה ביום מסכת יבמות דף ס"ד, שגבר יכול לקחת כמה נשים שהוא רוצה עצה טובה ליותר מארבע. שכל אחד מהנישואים יחשוב על אשתו אחד ויכפיל בארבע ויתקשר אליהם עזרא מציון, מחלקת עצבים, כן? ארבע, שם ישמור ויציל. שם ישמור ויציל, ארבע! זה סוג של מסר? אבל זה נחמד.
לקצר או את כל המהלך? אם אתם הבטחתם כל המהלך, אה? כל המהלך. אם אתה רוצה ואני יכול לקצר, יש כביש עוקף לכל המהלך הזה. היטלר, בואי סך. ש, ש, ש. נו, נו, פריז, פריז.